חם. שלום. אני מנוסה מורוביץ. כולנו שמענו על הביטוי, אל תסתכל על הקנקן אלא על מה שיש לו. אכן הוא מתקשר לחיי היום-יום שלנו, יצאנו לבדוק. יישארו איתי. שלום לכם שוב. אנחנו עומדים לפגוש את אורחנו הראשון, אבשלום קור. בוא נקבל אותו. אני חושב ששמע אותו מגיע. שלום לך, אבשלום אחי. מה נשמע? שלום לך ידידי מנחם. איך האישה? איך ילדים? הכל נפלא. מה זה, אתה מדבר חלש? אתה צרוד או משהו? אוקיי. שלום. הנה קריסטל קטן שהבנתי משני אלה. אתה רוצה לקרוא? אני לא מבין שמה. חוששני שלא. חוששן לך שלא? אוקיי. תגיד, חשבתי שתוכל להיות לי לעזר. שמעת פעם על הביטוי, אל תסתכל על הקנקן אלא על מה שיש בו? חוששני שמקורך מגיע מטעות נפוצה. הביטוי האמיתי הוא אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. יש קנקן חדש שמלא ישן, וישן שאפילו חדש אין בו. מעניין מאוד. כן, אז תהיתי אם תוכל להגיד לי מה משמעותו. אוקיי, כמובן שאני אוכל להגיד לך מה משמעותו. אפילו הבאתי לדוגמה לעזר. אתה רואה את הנעליים האלה? הנעליים האלה נראות כנעליים חדשות ואיכותיות, אבל למען האמת הן נעליים די גרועות. והנעליים האלה שנראות כנעליים גרועות, ישנות, אבל למען האמת הן נקרו רק לפני יומיים במחיר המדהים של כ1,000 שקלים. וזה בעצם מה שהביטוי אומר. יכול להיות שיש משהו שנראה רע, אבל זה לא אומר שהוא רע. יכול להיות שהוא גם טוב. ואותו דבר עם משהו שנראה טוב, יכול להיות שהוא רע. אל תכתוב דברים על פי הפרשן המראה. תודה רבה לך, שלום אחי. היום למדתי משהו חדש. צא לך. ברח כאילו אני בא לאכול אותך. ועכשיו אצלי לא דרכים. אין סוף ומעבר לו! טוב, זה היה מעניין. בוא ניגש לאורחנו הבא. שלום לכם שוב. אנחנו עומדים לפגוש את האורח השני שלנו, ג'ינגיס קאן, מכין הקנקנים הנודע, שבמידה גם חבר ותיק שלי, שנפגשנו למשטרה לפני 50 שנה במילואים. שלום לך ג'ינגיס קאן. שלום מנחם. ג'ינגיס, מה אתה עושה? אני כלום, נכון? כלום. אתה בטוח? אני בטוח. מנחם. ג'ינגיס. מנחם. היי, אתה זוכר את הכיפה הישן שלנו במילואים? ברור שאני זוכר. 1, 2, 3, תגיד לי, שמעת פעם על הפתגם, אל תסתכל על הקנקן, אלא על מה שיש בו? בטח. תמיד כשאני הולך למחברות פומביות של קנקנים, אני מסתכל בתוך הקנקן. עמוק, בתוך הקנקן. כן, יופי לך. תגיד לי, יש לך עוד תובנות כלשהם על קנקנים? כן, נגיד, אני רוצה לך דוגמה את אשתי. כשראיתי אותה מבחוץ, הייתה מכוערת יחסית. אבל האישיות שלה כבשה אותי. נכון מותק? ילדים צופים בזה, אני לא חושב שכדאי. בטח. זה לא נורא. טוב, זה הסוף עם האורח השני שלנו, ותתקשר למשטרה. שלום לכם. היום למדנו שהפתגם אל תסתכל על הקנקן, אלא על מה שיש בו משפיע על כולנו. על חלק, קצת יותר מדי. אורית!